שאלה מהקהל. הבת שלי, בת 21, חיילת משוחררת, עובדת ומרוויחה 6,000 שקלים בחודש, רוצה אולי ללמוד בעתיד, וכעת היא ביקשה שאני אקנה לה מכונית. אני חושב שאת המותרות היא צריכה לממן לבד, ואני אשלם לה בעתיד דברים שיפתחו אותה, כמו למשל לימודים. מה דעתך? אז קודם כל, לפני שאני עונה, אני לא יועץ חינוכי ולא יועץ הורות אה, ולא שום דבר מהסוג הזה. מצד שני, אני אבא ואני מתמודד עם שאלות דומות, ובטח שעם כסף אני מתמודד ובכסף אני מבין דבר או שניים, אז קחו את התשובה שלי בערבון המוגבל הדרוש. ראשית כל נדבר על מה המשמעות של לקנות מכונית, הרי מכונית כשקונים אותה אפשר להניח אותה בחנייה וזהו, אבל אם רוצים להשתמש בה אז היא ממשיכה לעלות כסף, נניח לשם הדיון אלף שקלים בחודש, של דלק, טיפולים, וביטוח וכל הדברים האלו. אז השאלה הראשונה זה האם הזמנה לקנות למכונית זה הזמנה למימון של המכונית באלף שקלים בחודש ואם כן, אתה צריך לחשוב האם זה מתאים לך, או שלחילופין, ההזמנה לקנות מכונית זה לקנות לה קנייה חד פעמית, מתוך ידיעה שהיא תשלם את כל ההוצאות. אם הכוונה היא שהיא תשלם את ההוצאות, לשם הדוגמה, אלף שקלים בחודש, אז הייתי אומר לה את מה שאני אומר הרבה פעמים לאנשים שאומרים שהם יכולים לשלם משכנתה. בסכום מסוים, אבל לא כרגע כי הם עוד לא התכוננו אבל בעתיד הם אה, יוכלו. הייתי אומר לה, תתאמני, תעשי הוראת קבע שאלף שקלים בחודש הולכים לפיקדון. קודם כל, אם היא תצליח, אז היא גם תצליח לקנות למכונית, אבל אם היא תתמיד בזה עשרה חודשים, גם יהיה לה כסף משל עצמה לקנות את המכונית, היא כבר לא תצטרכת אותך. בעשרת אלפים שקלים בהחלט אפשר לקנות מכונית סבירה. הדבר השני שצריך לחשוב עליו זה העניין של ההפרדה בין דברים שהם אה, מפתחים אותה ודברים שלא מפתחים אותה. למעשה אתה לוקח אחריות כשאתה אומר כזה משפט על מה לדעתך מפתח אותה ומה לא מפתח ואני חושב שזה לאו דו, דווקא נכון אחד הדברים שבגיל מסוים אנחנו צריכים לאפשר זה את האחריות, ואחריות זה לקבוע לבד. יכול להיות שלימודים באוניברסיטה, אדם מסוים פחות יפתחו, ויש לנו המון אקדמאים מתוסכלים שלא ממצים את עצמם. לימודים פחות יפתחו מאשר אם היא תקנה אוטו, ואולי תוכל לעבוד יותר רחוק, או משהו מהסוג הזה, לא יודע. תמצא בן זוג, יהיה לה יותר שקט, לא יודע מה. אז לא הייתי נכנס לעניין של מה מפתח, מה לא מפתח, זה עניין שלה. כן, אתה צריך לחשוב שאם אתה זה שמממן, אז השלב השני זה שאתה גם זה ש... שכאילו אמור לעזור בבחירה, ושוב. יש פה המון שיקולים בבחירה של מכונית של יותר מחיר לעומת יותר נוחות. אם כבר הלכנו למכונית שלדעתך זה מותרות, אז השאלה הבאה זה איזה מכונית וכן הלאה. אני לא הייתי נכנס לשם בכלל, הייתי שואל את עצמי קודם כל בתור חיילת משוחררת היא קיבלה חיסכון לכל ילד, היא קיבלה מענק שחרור, היא קיבלה כמה אלפי שקלים בחודש כל חודש של השירות. נניח אלפיים לחייל לא קרבי, קצת יותר לחייל כן קרבי, חיילת. איפה הכסף הזה היום? אם הכסף הזה לא בכיסה, זאת אומרת שמכונית לא הייתה בעדיפות גבוהה בשבילה. אם מכונית לא הייתה בעדיפות גבוהה שלה, אז היא עצמה כבר יצרה את ההחלטה, אתה בכלל לא צריך להיכנס להחלטה הזאת. ואם עכשיו מכונית שלא הייתה בעדיפות היא כן בעדיפות, אז זה בדיוק ה... נקודה שאתה יכול לתת, שזה יהיה שיעור לכל החיים, אז תשימי כסף בצד, x שקלים, ובעוד עשרה חודשים או חמישה חודשים, תלוי איזה מכונית תקני, יהיה לך כסף. ואל תיכנס לכל הסיפור של אם זה יהיה מכונית ישנה, יהיה יותר תיקונים, כל מיני דברים. יכול להיות מכונית ישנה שהיא לא תיסע הרבה ולא יהיה הרבה תיקונים, ויכול להיות שיהיה הרבה תיקונים ויהיה לה שיעור לפעם הבאה. אבל גיל 21 זה בוי דיוק הגיל שבו אפשר להתחיל לקבל שיעורים ולא שיעורים שאבא נותן על ידי זה שהוא נותן הרצאה כזו או אחרת ומחליט מה מקדם, מה לא מקדם, אלא על בסיס זה היה, היה לך כסף, זה לא היה בסדרי עדיפויות שלך, עכשיו יש לך סדרי עדיפויות, בואי תראי איך את אה, אה, מתארגנת כדי שיהיה אפשר אם רוצים להגיד, אוקיי, תחסיכי את חצי, אני אשלים חצי, או יהיה לך מתנה ליום הולדת, אבל אחר כך זה העלויות על חשבוננו, ואפשר, ואין לי מושג מה המצב הכלכלי שלך, אבל אפשר גם להחליט שמכונית זה משהו שאתה כן מוכן לתת לה, או לחילופין שאתה מוכן לתת לה מוניות, או לתת לה... אלף שקלים בחודש מכיסך והיא תנהל אותם איך שהיא רוצה, יכול להיות שהיא תגיע למסקנה שהרבה יותר הגיוני זה לנסוע רוב הזמן באוטובוס ורק לבלילואים במונית או כל וריאציה אחרת שהיא תחליט, שאולי טובה יותר מרכב, היא בכלל לא חשבה עליה מלכתחילה בסוף באמת אני חושב, גם אני כיועץ וכל הורה הוא גם יועץ במידה מסוימת, אחד הדברים שצריך לנסות לעשות זה להביא נקודת מבט שאולי מי ששאל את השאלה בכלל לא חשב עליה. אז תודה רבה לכל מי שהקשיב, תודה על השאלה ואתם מוזמנים לשלוח לי או במייל או בוואטסאפ או בכל אמצעי אחר שאלות נוספות ואני אתייחס אליהן.